קורה השאלה הזאת. מה אתה רוצה? קודם אמרת משהו שהוא הגיוני, אבל כרגע אתה אומר, עושה טוב אמיתי שלא יהיה טוב שקרי. מה אכפת לך אם הוא אמיתי או שקרי? מה חסר לך בטוב הקיים? אתה הולך, אתה אוכל פיצה, טוב לך, נכון? מה חסר לך בזה? רע לך לך תאכל עוד פיצה, לא בא לך פיצה, תאכל משהו אחר. מה רע לך בטוב הזה? למה אתה צריך טוב אחר? יכול להיות שכאילו זה... מה שחשב לי שכאילו... שאני לא... שלא יהיה תלוי בדברים אחרים... יפה, זה משהו אחר. אז בוא תסביר את זה. תסביר את עצמך למה אתה מתכוון. נגיד בעבר אני זוכר ש... אולי כמו שלא הייתי מרגיש טוב אמיתי. עוד פעם אתם טוב אמיתי, מה אכפת לכם או אמיתי שקרי? זה רק הגדרה. זה רק הגדרה. לא משנה, תתמקד במהות של הדבר, לא בשם שלו. אתה תשאל שאלה אחרת, אתה תשאל איך אני יכול להרגיש טוב בלי לא תלוי בדברים. כן. זו השאלה, זה יותר מעניין. איך אני יכול להרגיש טוב אמיתי או שקרי? מה אכפת לכם או אמיתי או שקרי? אני יכול להגיד לך, נגיד הפוך. טוב אמיתי זה שזה תלוי בדברים, וטוב שקרי שזה לא תלוי בדברים. מה אתה מעדיף? אם טוב אמיתי זה תלוי בדברים, ושקרי זה לא תלוי בדברים, מה אתה מעדיף? לא יודע למה, אבל אני פתאום מעדיף את הטוב האמיתי. אוקיי, באמת יפה, אז מה שיש לך עכשיו זה הטוב האמיתי. מי החליט שזה אמיתי וזה שקרי? אולי זה שקרי וזה אמיתי. מי מחליט מה זה שקרי ומה זה אמיתי בכלל? אתה, השאלה המהות של השאלה זה אחרת. השאלה היא איך להשיג טוב שהוא לא תלוי בדבר. אז מה התשובה לזה? מה אתה חושב התשובה? זהו, זה בדיוק השאלה שלי, כאילו, אם נגיד קורה משהו שגורם לי להרגיש טוב, האם אני לא צריך לאחל בזה לגמרי, כאילו, להתעלם מזה? למה להתעלם מזה? אם מביאים לך 100 שקל, אתה רוצה 200, אז לא תיקח את 100? אם אתה רוצה 200, ואתה מוצא 100, לא תתכופף, תגיד לה, אני מחפש רק 200? אבל יכול להיות שלא כדאי לך להתכופף, אם אתה תתכופף, אתה לא תשים לב שיש שם אחד אחר, כי אם היית מתכופפת למה, לא מצאת לראית אדם מתי, זה יכול להיות. אז אני... סתם, עכשיו ברצינות, בוא תסתכל, הנושא פשוט. אם בן אדם רוצה להרגיש טוב בלתי תלוי, מה הוא צריך לעשות? להבין את המנגנון של הטוב והרע. עכשיו, טוב נובע ממה נובע טוב? במילוי רב הרצון שלך. מילוי הרצון שלך עכשיו. אם אתה רעב ובא לך לאכול פיצה ואתה אוכל פיצה, אתה מרגיש טוב, נכון? כן. למה אתה מרגיש טוב? כי אכלת את הפיצה או כי הרצון שלך יתמלא? כן, נמשיך. יפה, עכשיו. אם אתה מתמקד, אני מסביר לך את החשיבה, אם אתה מתמקד ב... אם אתה חושב שמה שעשה לך טוב זה הפיצה, אני לא נגד הפיצה, אני מסביר משהו אחר. אם אתה חושב שמה שעשה לך טוב זה הפיצה, אם הפיצה תהיה שרופה, אתה תגיד, וואו, איך דפקו אותי, הפיצה שרופה, אוקיי? אבל אם אתה מתמקד שמה שעושה לי טוב זה בכלל לא הפיצה, זה שאני קורא את מה שאני רוצה. אם אתה זוכר את זה, אז אם מביא לך פיצה נגיד שרופה, או שאומרים, אין פיצה, או לא יודע מה, זאת אומרת, רגע, אבל לאכול את הפיצה זה לא מחויב, זה רק אפשרי. תוכל לאכול את הפיצה בשביל להרגיש טוב. הרי הטוב לא נובע מאכילת הפיצה, הטוב נובע מזה שאני רוצה את מה שקורה איתי. אז אולי, ואז תשאל את עצמך, אולי יש דרך שאני ארצה את מה שקורה איתי גם בלי הפיצה. ככל שאתה פה חושב יותר שהטוב שלך תלוי בצורות ספציפיות, אז הטוב שלך הופך להיות טוב שקרי. מה זה טוב שקרי? שהוא תלוי בדברים. שאתה לא באמת מרגיש טוב, כי אתה מרגיש טוב, אבל אתה מפחד לאבד את זה, אתה מרגיש טוב, אבל אתה אומר, מה יקרה אם לא יהיה לי את זה. לעומת הטוב אמיתי, מבחינת ההגדרה, זה כאילו שיש לך משהו טוב, שאתה יודע שטוב לך, אבל אתה נגיד לא מפחד שיהיה לך רע, לדוגמה. כי אתה אומר, הטוב שלי לא תלוי ב... הוא לא תלוי בדבר מסוים. אני אתן לך עוד דוגמה. אני אתן דוגמה. נגיד שיש בן אדם שהוא למד קורס בחשיבה חיובית. ואז כל פעם שרע לו, מה הוא עושה? הוא חושב חיובי. ואז טוב לו, כי הוא חושב חיובי. עכשיו, למה זה גם טוב שקרי ולא טוב אמיתי? כי זה תלוי באיך הוא חושב. הוא אומר, ואם לא יהיה לי כוח לחשוב חיובי, ואם הוא אחד לא יכול לחשוב חיובי, זה אני ארגיש רע. צריך למצוא דרך להרגיש טוב גם כשאני חושב שלילי. ואז זה הכוונה? ואם הטוב שחד, הוא בגלל שהרצון שלך יתמלא, זה לא תלוי במילוי הרצון שלך? נכון, יפה.
נכון, אתה צודק. מצד האמת, אתה צודק. אם אתה אומר, אני מרגיש טוב רק שהרצון שלי מתמלא. אז מה נעשה? ואם הרצון שלי לא יתמלא? ואם אני לא אצליח לרצות המציאות, מה יהיה? אז יהיה לי רע. אולי צריך למצוא דרך שאני ארגיש תחושה של טוב, בלי להיות תלוי ואם הרצון שלי מתמלא או לא. עכשיו הוא תכף ישאל ויגיד, כן, אבל טוב, זה הגדרה של, הגדרה עצמה זה שהרצון מתמלא. אבל לא משנה, ברמת העיקרון אתה צודק, ברמת העיקרון אתה צודק. כל זמן שאתה תלוי בדבר שמשתנה, כל זמן שאתה רוצה דבר שלא מחויב שהוא יהיה, תרכז להגדרה, כל זמן שבן אדם רוצה דבר שלא מחויב שהדבר הזה יהיה, זה אומר שתחושת הטוב שלו והרע תלויים בדבר שלא בטוח שהוא יהיה כך או אחרת. אם אתה רוצה להרגיש תמיד טוב, אתה צריך לרצות דבר שאף פעם לא משתנה. אתה צריך לחפש מה לא משתנה אף פעם, את זה אני ארצה. אם אני צריך לרצות אותו בלב שלם, אז תמיד יהיה לי את מה שאני רוצה, כי הוא לא משתנה אף פעם. עכשיו, מה לא משתנה אף פעם? איזה דבר אף פעם לא משתנה? לפי מה שאני יודע, מה הטבע שלך זה אחדות. איזה דבר אף פעם? זה לא אחדות. איזה דבר אף פעם לא משתנה? יש משהו שאף פעם לא משתנה? העובדה שאני חי. אם תמות. זה לא אכפת לי. זה לא השפיע עליי הטוב הזה. אתה אומר, איך שאומרים, ברוך השם שאני נושם. בוא נשמח מזה שאני חי. היי, דרך אגב, זה נכון, מהיבט מסוים. יש אנשים שאומר, כל זמן שאתה חי, תגיד תודה. מה השכל של זה? השכל זה כאילו, תמצא משהו שהוא תמיד קיים, ותאחז בו. כאילו, השיר זה עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. רוב האנשים יש להם עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, תגיד תודה על זה, אתה מבין? אבל מי אמר, ואם פתאום תראה שאתה מתחיל לגסוס, אתה מבין? זה גם בעייתי. ואם יגידו לך שיש לך מחלה סופנית ואתה הולך למות, ‫הלחיץ אותך, תראה, ‫ויש לך מחלה סופנית, אתה יודע, ‫80 שנה מהם אתה כבר לא פה. ‫כן, כן. ‫מה זה פשוט? 80, 8, 800? ‫זה עוד אפסים. ‫עכשיו, אני מסביר אופן, ‫מה הדבר הכי שאף פעם לא משתנה? ‫מה זה? ‫אני אגיד לך. ‫אה, כן, מה אתה אומר? ‫לא, זה טעות רע. ‫מה אף פעם? ‫-תכל, אבל כן משתנה. ‫זה רגע משתנה. ‫-כן. ‫מה אף פעם לא משתנה? נכון, כלום. כלום, אף פעם לא משתנה. אפשר להחל בכלום? נכון, אם אתה תצליח לרצות כלום, אם תגיד אני רוצה כלום, תמיד יש לך את מה שאתה רוצה. הכלום לא משתנה. יש משהו שלא משנה מה קורה, הוא תמיד שם. יש משהו שלא משנה מה קורה, הוא תמיד שם. מה זה כלום? אתה לא יכול להשמיד אותו, אתה לא יכול לחסל אותו, אתה לא יכול להעלים אותו, ואם תעלים אותו, הוא יישאר שם עוד פעם. מה יקרה אם תוציא את כל הכלום? יהיה כלום אחר. רגע, מה זה אומר כלום? כלום. כלום זה לא אומר כלום. סתם, כלום זה אומר הרבה כלום. אבל הכלום לא יכול להשתנות למשהו? לא, יש עוד משהו. הכלום נשאר. אם תיקח חדר ריק ותכניס לתוכו עוד משהו, הכלום שהיה קודם נשאר. אז איך החדר נמאס? אז איך החדר נמאס? לא הבנתי. כאילו, אם אתה שם... חדר ריק. נכון? הוא מלא באוויר. אם תכניס את החפצים, יהיה פחות אוויר, אבל אוויר זה לא כלום. הכלום הוא כלום, בכל מקרה. אתה לא יכול, אתה לא יכול, אין לך, הוא לא תופס מקום, הוא לא תופס זמן. מה הכוונה? אני אסביר לך עכשיו את העומק של הדבר, תסתכל. אם אתה מתחבר לרצונות, מה זה אומר לרצות כלום? מה זה אומר לרצות כלום? תסתכל. תראה. אם אתה מתחבר לרצונות החיצוניים שלך, מה זה רצון חיצוני? אני רוצה מיץ. זה רצון חיצוני. הרצונות החיצוניים הם תמיד יהיו מכווננים לצורות שמשתנות. רצונות חיצוניים מתכוונים לצורות שמשתנות. לעומת זאת, אם אתה תסתכל פנימה עמוק עמוק לתוכך, למה אני רוצה את מה שאני רוצה? מה זה משנה שיהיה לי את זה או לא יהיה לי את זה? האם אני באמת רוצה? שימו לב, למה אני רוצה? האם זה משנה? מה אני באמת רוצה? אם אתה תשאל את השאלות האלה על הרצונות, נגיד לדוגמה, אתה נגיד רוצה מצטפוזים. שאל את עצמך, למה אני רוצה מצטפוזים? זה באמת משנה אם יהיה לי מצטפוזים או לא? רגע, אני באמת רוצה מצטפוזים? מה אני באמת רוצה? אם אתה תעשה את זה על כל רצון, ותעשה את זה מספיק פעמים, אתה בסוף תגיע לתשובה, אני לא רוצה כלום. או במילים אחרות, אני רוצה כלום. עכשיו, הרצון הכי עמוק שלך... הרצון הכי עמוק שלך, תקשיב טוב, הרצון הכי עמוק שלך זה כלום. עוד פעם, אתה רוצה דברים, נכון?
אם יש לך את זה, זה טוב, אם אין לך את זה, זה רע. אבל הרצון הכי עמוק שלך זה כלום. ככל שאתה מסתכל יותר על הרצון הכי עמוק שלך, ככה אתה מחובר ל- אני רוצה כלום, ואז ממנה תמיד המציאות כרצונך. ואם אני רוצה גם לרצות דברים, אז אני לא רוצה לרצות רק כלום. למה לך לרצות דברים? הנה, דוגמה. למה לך לרצות דברים? מה זה משנה אם אתה רוצה דברים? האם באמת אתה רוצה לרצות דברים? זה גם רצון, נכון? גם נגיד, אני רוצה לרצות דברים, זה גם רצון. למה לך לרצות דברים? תגיד לי, זה באמת משנה אם תרצה דברים? אתה באמת רוצה לרצות דברים? מה זה ייתן לך? למה אתה רוצה את זה? מה זה ייתן לך? מה זה משנה? אתה באמת רוצה את זה? למה זה? מה זה משנה? למה? למה אתה רוצה לרצות דברים? אבל אם אני לא ארצה כלום... כן, מה יקרה? אז לא יקרה לי שום דבר בחיים, לא יהיה לי שום דבר כיף. אז מה אכפת? אז מה? אז אתה רוצה שיהיה לך כיף? כן, למה אתה רוצה שיהיה לך כיף? למה אתה רוצה שיהיה לך כיף? למה? כי אני רוצה את ההרגשה הזאת. מה זה משנה אם לך כיף או לא? אתה באמת רוצה שיהיה לך כיף? כן. בשביל מה לך? מה זה משנה? מה זה ייתן לך? מה אתה צריך את זה? אתה רוצה שיהיה לך כיף? כן. למה? כי אני אוהב את ההרגשה הזאת. אתה אוהב את ההרגשה הזאת? כן, מה זה שווה חיים האלה בלי כיף? תתרכז. אתה רוצה, אתה אוהב את ההרגשה הזאת כי אתה רוצה אותה. השאלה למה אתה רוצה אותה? אני לא יודע. אני לא יודע. בקיצור, אתה סתם רוצה אותה. סתם. אם לא היית רוצה אותה, זה עושה לך כיף? אני שאומר, אני יותר לא רוצה להרגיש כיף. לא אכפת לי אם אני ארגיש כיף או לא. אז יקרה לך משהו, אני לא תרגיש כיף? כן, אני לא ארגיש... אם אתה קם בבוקר יום אחד ואומר, יודע מה, מהיום, אם אני מרגיש כיף או לא, לא אכפת לי, מוותר על זה. אז יכול לקרות לך משהו רע מזה שלא תרגיש כיף? כן, כן. מה יקרה לך רע? כן. אתה לא רוצה להרגיש כיף, מה אכפת לך? אבל אם אני גר להרגיש כיף, אולי אני ארגיש רק רע. איך אתה יכול להרגיש רע אם אתה לא רוצה להרגיש כיף? כי אם אני לא רוצה... אוקיי, אתה צודק. אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, מהיום, לא אכפת לי יותר מה אני מרגיש, טוב או רע, לא אכפת לי, לא מעניין אותי. מה יקרה? אם אתה קם בבוקר ואתה אומר בוקר טוב, לא רוצה כלום היום. כל מה שקורה, לא אכפת לי. לא רוצה כלום, אין לי שום רצון. מה יכול לקרות לך? איזה דבר נגיד יכול לקרות? פתאום, מה פתאום? מה יקרה? תזכה בלוטו, אז לא עושה לך כלום, כי אתה לא רוצה כלום. נו, אז מה זה שווה? בשביל מה נקום בבוקר? אל תקום, תמשיך לישון. ככה יהיה חיים משעממים. אבל מה אכפת לך שמש משעממים? מה, תפקידך לשעשע את החיים? כן. אתה צריך? לא תמשיך לישון. מה אכפת לך? אתה מתאמץ לחיות? אתה מתאמץ לנשום? אתה מתאמץ לנשום? מתאמץ להזרים את הדם? אתה מתאמץ? מה אכפת לך? אני שואל אותך, מה אכפת לך? מה האינטרס שלך בסיפור? מה זה אכפת לך אם כיף לך או לא? מה זה עניין שלך? כי החיים שלי, אני רוצה לחיות אותם כמה שיותר טוב. למה לך אבל? מה זה נותן לך? תן לי... תגיד, כי ככה יהיה לי כמה שיותר טוב. ככה יהיה לי כמה שיותר טוב. כן, אבל למה אתה רוצה שיהיה לך כמה שיותר טוב? תגיד, כי ככה יהיה לי כמה שפחות רע. סתם, אני מנסה להסביר משהו פשוט. כל רצון, אתה בסך הכל בן אדם, תקשיב משהו פשוט. כל רצון שלא תיקח אותו, כל רצון, לא משנה איזה רצון, הרצון לחיות, הרצון שיהיה לך, לא משנה. אם אתה תחקור פנימה, אתה תגלה שבאמת, באמת אתה לא רוצה כלום. רבי נחמן אומר, צדיקים יושבים, ועטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. מה רבי נחמן מסביר? צדיקים יושבים, מה זה יושבים? רבי נחמן אומר, מורה על היעדר ההשתנות מרצון לרצון. אוקיי, יושבים, מה נקרא לכם בעצם בספר? מה נקרא לי בספר? בחלק א', בלפיתי מורן בחלק א' בתורה כ"א. בעוד ד' פה כתוב ככה,
לעתיד לבוא הצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. עכשיו, מה הפירוש הפשוט? שיש להם כתר על הראש. אז רבי נחמן אומר, על ראשיהם הוא צריך לומר. למה כתוב עטרותיהם בראשיהם? למה לא כתוב עטרותיהם על ראשיהם? אז הוא אומר ככה, כי לעתיד יתבטל הבחירה. למה הקשר? וזה צדיקים יושבים. יושבים שהישיבה מורה על היעדר הבחירה, כמו יושב השמיים שהוא מורה על היעדר ההשתנות. כי התנועה מורה על ההשתנות, מרצון אל רצון, והישיבה מורה על היעדר השתנות, היינו ביטול הבחירה. זאת אומרת, צדיקים יושבים בכוונה שיושבים, נחים, אין לי יותר רצונות. אני יושב, אומר, למה אתה יושב? אין לי רצונות. הוא גם לא עונה לך, כי אין לו רצונות, הוא גם לא רוצה לענות לך. עכשיו, אבל מה זה בראשיהם? מה זה עטרותיהם בראשיהם? אנחנו אומרים, עטרותיהם בראשיהם, מה זה עטרותיהם? עטרותיהם הכוונה מקיפים, השכל שמקיף אותם בראשיהם, נכנס פנימה. כשהשכל שמקיף אותך נכנס פנימה, אז אתה יכול לשבת ולנוח. הוא אומר שאז ייכנסו המקיפים בתוך המוחים, ואז ייכנסו כל השכליות שלא היה יכול להבין אותם, ייכנסו לפנים, בתוך המוחים וידע וישיג אותם, ואז יצא מגדר אנושי ויעלה לגדר מלאך ויתבטל הבחירה. רבי לחם מסביר בעיקרון שיש לך מקיפים, שזה אומר שכל שנמצא מחוץ לשכל שלך, ואם את כל מה שאתה לא מבין וכל הדברים שלא ברורים לך אתה תכניס פנימה, מה שיקרה זה שהרצון שלך יפסיק לפעול. מה זה אומר להפסיק לפעול? זה אומר לא תרצה כלום, או תרצה כלום, או תרצה הכל. אם אני אחיד את הדברים שאני לא מבין אותם? אם כל הדברים שאתה לא מבין בחיים, אתה תבין אותם? מה שיקרה זה שהרצון שלך יפסיק לעבוד. זה שיש לך רצונות זה בזכות זה שאתה לא מבין דברים. אתה לא מבין שזה לא משנה, אתה לא מבין שזה חסר, כל מיני חסרות דברים שאתה לא מבין, בזכות זה יש לך, אתה לא מבין שהשלמות נמצאת בכל דבר, יש הרבה דברים שאתה לא מבין שבזכותם יש לך רצונות. אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב משהו פשוט. הרצון ברמה החיצונית הוא חייב להיות רצון יחסי, זאת אומרת, אתה רוצה משהו ספציפי ולא רוצה משהו אחר. ממילא, הטוב שאתה מקבל דרכו זה טוב שקרי, לצורך ההגדרה. למה? כי הטוב שלך תלוי בהשגת המטרה. לעומת זאת, אם אתה תתחבר לשורש הרצון שלך, מה זאת אומרת תתחבר לשורש הרצון? זאת אומרת, אם אתה פה ופה, תצליח להכיר בכך שמצד האמת אתה לא רוצה שום דבר, אם אתה תצליח להכיר בכך, אז זה אומר שמבית מסוים תמיד יהיה לך את מה שאתה רוצה, או אף פעם לא יהיה משהו שאתה לא רוצה, או תמיד אתה תהיה שלם עם מה שקורה, או אף פעם אתה לא תריב עם מה שקורה. אני משתלב לך שזה משהו טוב. שקראתי, שאמרת שמי שרוצה להרגיש רק טוב, הוא ירגיש רק רע. אז אם אני לא רוצה שום דבר על זה, אני ארגיש גם טוב וגם רע,